אני לי, והיום אדגים לכם איך מעצבים עוגה מיוחדת ומפתיעה בקלי קלות. כך מגיע הדף האחי שלכם שהזמנתם לאתר אלמה קייקס. וזאת לאחר שהצבתם בצורה וגודל בעצמכם, בעזרת התוכנה הקלה והידידותית שלנו. הדף מגיע ארוז באריזה הרמטית ובמעטפה קשיחה כדי להגן על המוצר. כך ניתן לשמור אותו עד חצי שנה במקום קריר ויבש, לא במקרר. התמונה מודפסת על שקף השומר על שלמותה. כדי להפריד ביניהם עושים קיפול חזק ומהיר בקצה הדף, והפינה נפרדת בקלות. אם יש בעיה בהפרדה, אנחנו נכניס את הדף המקביל לדקה אחת בלבד. ועכשיו הוא נפרד בקלות. תמונה יש למקם במרכז העוגה. חשוב לעבוד עם ידיים יבשות למניעת מריחה של הצבעים. מחליקים ומצמידים היטב את הדף לפני העוגה. כדי להצמיד את הדף אל עוגה עטופה בבצק סוכר, יש להרטיב בעדינות את פני העוגה. זכרו לעבוד עם ידיים רבישות, כי רטיבות תפגום בתמונה. את העוגה אפשר להכין מספר שעות לפני הגשה, לשמור מקרר כשהיא מכוסה. זאת כדי לא לפגום בתמונה. באתר שלנו תוכלו לבחור כיתוב אישי, דמויות, תמונות אישיות, וכל זה בכדי לעצב את הדף המושלם עבור העוגה שלכם. זהו להיום, שיהיה במזל טוב.